מרכז הקונגרסים הבינלאומי בנייני האומה ירושלים. המרכז הגדול בישראל מזה 60 שנה לוועידות ואירועים עסקיים. מרכז הקונגרסים הבינלאומי של ישראל עומד בסטנדרטים הבינלאומיים היוקרתיים של איקה ו-AIPC. המרכז עומד בשורה אחת עם מרכזי קונגרסים בולטים בעולם, כמו באוסטריה, צ'כיה, צרפת, גרמניה ואיטליה, המניעים את הכלכלה העולמית קדימה. גודלו הייחודי של מרכז הקונגרסים הבינלאומי בנייני האומה מאפשר לקיים בו אירועי ענק, ובמקביל אירועים באווירה אינטימית ועסקית. עשרות חללים ואולמות לקבלות פנים, הרצאות, ימי עיון וועידות. את כולם מלווה האודיטוריום הגדול בישראל, המכיל 3,000 מושבים. באודיטוריום תשתית בימתית מתוחכמת וציוד מולטימדיה מתקדם, המאפשרים קיום מופעי ענק בכל סגנון וגודל. מרכז הקונגרסים ממוחשב בטכנולוגיות המתקדמות ביותר בעולם ומאפשרות שליטה ממוחשבת בארגון הכנס ובהעברתו לכל מקום בעולם בזמן אמת. המרכז ממוקם בכניסה הראשית לירושלים. לרשות אורחיו 800 מקומות חנייה. סמוכים למרכז, במרחק הליכה, 2,500 חדרי מלון, המצפים לקלוט את אורחיו באווירה עסקית ומפנקת. העיר ירושלים מזמינה את מבקרי מרכז הקונגרסים הבינלאומי למגוון פעילויות תרבותיות חווייתיות, מבוקר ועד ערב. קחו את האורחים שלכם לטיול בסמטאות העיר העתיקה, בין דפי ההיסטוריה. טיילו בשווקים הצבעוניים והריחניים. או בקרו באתריה החדשים והמודרניים. בכל יום ויום, אנו צוות מרכז הקונגרסים הבינלאומי בנייני האומה ירושלים גאים לשרת באדיבות, בחיוך ובמענה אישי ואיכותי כל לקוח המגיע למרכז. לכן, כשהאורח שלכם חשוב לכם, הזמינו אותו לאירוע במרכז הקונגרסים הבינלאומי בנייני האומה ירושלים. ההצלחה מובטחת.